ככה של רקע, מה זה בכלל, למה בכלל התחילו עם הנושא הזה של בלדות? בשנות ה-70 הרי, סוף שנות ה-60, בתחילת שנות ה-70, הרוק הקלאסי והרוק הפרוגרסיבי היה ממילא מאוד מלודי ומאוד שקט ומאוד לעיתים אפילו רומנטי במידה מסוימת. וכשהתחילו בשנות ה-70 ובשנות ה-80 במיוחד, להקות הרוק הכבד לבצע מוזיקה קצת יותר כבדה ויותר מטלית ויותר רועשת, אז הייתה איזושהי דרישה של חברות התקליטים שרצו למכור בעצם, בהתאם לפופ שהתחילה, אז לעשות את זה בצורה מאוד מאוד נרחבת, לעשות מוזיקה קצת יותר קליטה ויותר נגישה ויותר נעימה לאוזן לכלל הציבור. מכירות תקליטים. סיבה שנייה ומאוד קשורה לזה, זה שרצו לפנות לקהל הנשי. הרוק, במיוחד הרוק הכבד שהתחיל יותר, פחות פנה לאוזן הנשית, ללב הנשית נקרא לזה, והסברה הייתה, בין אם זה סטריאוטיפי ובין אם לא, אבל שנשים רומנטיות יותר ורוצות מוזיקה יותר שקטה ויותר על אהבה ויותר. אבל הייתה גם איזושהי סיבה סמויה, טכנית נקרא לזה, שככל שהרוק הפך ליותר רועש ויותר קצבי ויותר אנרגטי, הלהקות היו צריכות, חבר'ה, בהופעות חיות צריך הפסקה קצת לנשום, לעשות פיפי, לשתות כוס מים, לנוח, והבלדות נתנו להם את זה. בין כל כמה שירים מאוד קצביים ומאוד אנרגטיים, יש איזה שיר שקט כזה של קצת גיטרה ואולי הזמר יכול קצת לנוח לאיזה כמה דקות ואז המתופף יורד, סיבה טכנית פשוטה, וזה כבש את העולם. אחת הלהקות שעשו את זה הכי טוב זה באמת אירוסמית. אני רק רוצה לקטוע אותך, אפרופו פיפי, השירותים הם פה. לא, לא, יש... עכשיו אתה אומר, כי יש לי לו את התיקון. שיש שיר של 12 דקות. אנחנו עוד נגיע גם להפסקת פיפי, אם נגיע לשירים האחרונים פה שדיברנו, ואז תבינו מה התכוון. אבל לא, אבל באמת, לידע כללי, במקום לעשות את כל הטיול לשם, אפשר לקצר לפה, ונוותר על הדבר השני שרציתי. תמשיך. אז כאמור, אחת מהלהקות שעשו את זה הכי טוב, לפחות בשנות ה-70 ותחילת ה-80, זה להקת אירוסמית. והבלדה, לפי דעתי, הכי מפורסמת שלה, והכי... שכבשה את העולם עם יותר מ-20 או 30 גרסאות כיסוי, ככה שאני ככה ספרתי, זה השיר Dream On. עכשיו, השיר הזה היה הסינגל הראשון שהם הוציאו לרדיו. והסיפור מאחוריו הוא שברגע שהם הוציאו את האלבום הראשון שלהם, חברת ההפקות קולומביה, שהייתה אז עסוקה עם איזשהו אלבום של ברוס פרינגסטין, שהיה כוכב גדול כבר אז, לא כל כך רצו להוציא את האלבום של אירוסמית, הם אמרו, זה לא הצליח. ושחררו את הסינגל הזה, והעולם השתגע. ואז הוציאו את האלבום הראשון, ג'ו פרי, הגיטריסט, לא אהב את השיר, הוא אמר, רוק אנד רול צריך להיות רוק אנד רול. צריך להיות כסחני, צריך להיות רועש, אבל המכירות עשו את שלהן. והסיפור שסטיבן טיילר מספר, לא יודע, זה אגדה אולי, אבל את המלודיה, את האקורדים לשיר הזה, הוא בעצם גנב מאבא שלו, כשהוא היה ילד קטן ככה פספוס, והוא היה יושב מתחת, מתחת לפסנתר או לשולחן, אני כבר לא זוכר, כשאבא שלו היה מנגן, מנגן בלוז, מנגן מוזיקה קלאסית, משם הוא לקח את האקורדים לשיר הזה, הרבה מאוד שנים הוא הסתובב איתו עד שהוא בסופו של דבר הוציאו אותו, ועוד אגדה אחת, לפי דעתי זה באמת אגדה, זה לא מבוסס, אבל סטיבן טיילר מספר שכשהם היו כל כך עניים ורצו להוציא את השיר הזה, להקליט אותו, לא היה להם כסף לאולפן ההקלטות. הסיפור שהוא מצא מזוודה מלאה בכסף מחוץ לאולפן, וזה עזר להם לממן את ההקלטות. הוא מספר גם שהוא לא סיפר את זה לחברי הלהקה האחרים, והם לא ידעו שבאיזשהו שלב חברי כנופיה, שהמזוודה כנראה הייתה שייכת להם באיזושהי דרך כסף, נקרא לזה שחור, לא יודע איך לקרוא לזה, הם באו לדרוש את המזוודה, והוא אמר להם, אני לא יודע על מה אתם מדברים, ואימו על החיים שלו, והוא בכל זאת, קיצור, אגדה יפה. הלהקה נגנה את השיר הפעם, זו פעם הראשונה באיזה בר, בשביל 175 דולר, משהו כזה, ועבור כוס בירה והמבורגר. והסיפור, עוד סיפור נחמד ככה, מותר לספר דברים כאלה? בוודאי, רצוי אפילו, זה רוק אנד רול. סטיבן טיילר וג'ו פרי שם סיימו את הלילה בבר הזה עם איזה שתי נערות גרופיות, כן, ועם עוד מתנה קטנה, מנדבושקס. Dream on.